התחיל. טוב, אז אני רוצה לספר לכם עוד סיפור מחיי הרווקות של אלנה, כמובן. אז הסיפור הזה קורה כמו רוב הסיפורים בטורקיה. שם היו לאלנה הרבה מחזרים, כמו שאתם כבר יודעים. ואחד המחזרים קראו לו ממו, ממו המסאז'יסט. וממו כל הזמן היה מציע לנו שאנחנו נבוא לעשות אצלו מסאז' במלון. והוא היה כל הזמן קורא לאלנה, אפילו שהוא היה רואה נניח אותי או את רעות, הוא עדיין היה בטוח שזאת אלנה, אז הוא היה קורא לה אלנה, אלנה, אלנה. כמובן כל הפרסיות נורות אותו הדבר. והוא היה משאיר לה פרחים על המיטה, וכל הזמן הזמין אותנו לעשות את ספה במלון, אבל אנחנו כמובן חבורת פרסיות, וכמובן שבמלון זה עולה נורא יקר. אז התחמקנו והלכנו והזמנו ספה במקום אחר. ואז בצהרי היום אנחנו יושבות בלובי של המלון, והוא עוד פעם התחיל להזמין אותנו לספה, ואנחנו אומרות שאנחנו עכשיו כאילו אנחנו בדרך לשוק של טורקיה וזה, אנחנו לא יכולות. ואז באותו רגע שאנחנו אומרות את זה נעצר מאחור האוטו שרשום עליו טורקי ספה, וקורא לנו לעלות אליו. ואז כמובן שהיה פדיחה גדולה, והוא נעלב, אבל אלנה הייתה מאוד נבוכה. אבל למרות כל חיי הרווקות של אלנה, אני זוכרת שאלנה הכירה את אריה, אז היא סיפרה לנו שיש איזה בחור שיש לו הרבה קעקועים, והוא מאוד מושך אותה, והיא לא זוכרת משיכה כזאת חזקה הרבה זמן. ומאז כמובן הכל היסטוריה. אז אלנה, אני רוצה לאחל לך שיהיה לך את החתונה הכי כיפית ונפלאה שאת יכולה לחשוב עליה, ושיהיה לכם משם את החיים הכי טובים ומאושרים, ושתהיו שמחים אחד עם השני, ותשלימו אחד עם השני, תשלימו אחד אל השני, וכמובן הרבה ילדים והרבה בלגן והמון המון מזל טוב. עכשיו תחווה את זה ואני